אנחנו אחזנו בסיום, ואלו הם ארבע יסודות. ממשיכים. וצריך שתדע כי המים הם נגד החיה, שהוא נשמה לנשמה כמובן. כי סימן ד' חיות הם מים אש רוח עפר, והנה אלו המים הם מורכבים ולא פשוטים. אך היסוד של המים הפשוט היא בריכת המים העליונים שמעל הרקיע. נחזור בחזרה, בעזרת השם. וצריך שתדע, בכל מקום שהארי הקדוש אומר את המילה דע, דע זה אותיות עד. זאת אומרת שהדברים שהוא אומר זה בחינת עדות. זה לא בחינת סברה. יש לפעמים שיש סברה, שאדם חושב כל מיני מחשבות, אבל כשהארי הקדוש אומר דע, אז זה בחינת עדות. מה הוא מעיד לנו? מעיד על מה? הוא מעיד על מצויות מסוימות שכתובות בספרים הקדושים, ואחת המצויות שכתובה במעשה בראשית, כתוב שהיה מבדיל, והיה רקיע מבדיל בין מים למים. שהיה רקיע שהגדיל בין המים העליונים למים תחתונים. תכף נראה למה זה קשור איתם. והמים העליונים נקרא בינה, שזה אילה, מים תחתונים נקרא מלכות, שזה את הטעם, הרקיע המבדיל ביניהם זה וב, עוד וב, ועוד יוד זה החוכמה, כן? אז החוכמה זה למעלה מהמים העליונים, והם ביחד עוד יוד עוד תה, אחר כך יש רקיע המבדיל, זה זה, זה הוב, זה מי שנולד מבינה, ואחר כך יש אית התא שזה המים התחתונים. ולכן המים הולכים לאן? לתיות קבע. כן, זה השם הבעיה הגלית. והמים התחתונים הולכים לאן? המים הולכים למקום נמוך. נכון? מה המים הולכים למקום נמוך? כך אדם צריך ענבה. למה בן אדם צריך ענבה? למה משה רבנו התחיל דרכו איפה? משהו אותו מן המים. בתיה משתה אותו מן המים. איפה הוא היה? הוא היה הכי נמוך שיש, הוא היה במים התחתונים, הוא היה בנילוס. ושם כתוב שמצרים זה ערוות הארץ, לכן הוא היה במקום הנמוך ביותר. והמים התחתונים האלו, במקום אחר בשער שערי קדושה, אומר רבי חיים ויטל, שמים זה כנגד התאוות. אז בעצם מה שהוא מסביר פה זה, שיש לנו מציאות אחת של מים תחתונים. המים התחתונים האלה, זה מחייב את האדם שרוצה באמת להגיע למים העליונים, חייב פה להידבק במים התחתונים. ולכן מצוי בלא אישה, מצוי בלא ברכה, בלא תורה וכו' וכו'. ולכן אנחנו צריכים את הדבקות הזו במים התחתונים. אבל צריך אדם לדעת שברגע שידבק במים התחתונים, נתעלה. מדוע? כי משה רבנו הוא היחיד שכתוב שעלה אל השמיים. משה רבנו עלה. איך הוא עלה? בגלל שהיה ענב מכל אדם. מה זה ענבה? עקב ענבה, יראת השם, נכון? והענבה זה היכן שהמים הולכים. המים הולכים למקום נמוך. אז רואים שאחד מיסודות מבנה הנפש של האדם, זה קודם כל שיסגל אל עצמו מידת הענבה. מידת הענבה הרי אומר, הווה שפל בפני כל אדם. ואומר על זה, הרמב"ן הקדוש באיגרת, שכל אדם צריך להיות גדול בעיניך. אם חוטא הוא, אז הוא שוגג ואתה מזיק. ואם גדול הוא, אז ודאי שצריך לכבוד אותו שהוא גדול ממך, נכון? זה באיגרת הרמב"ן ככה. אז אנחנו צריכים לסגל לעצמנו קודם כל את העניין של הענווה. מדוע? שאם אנחנו במבנה הנפש לא יהיה לנו את בחינת הענווה, אז צריך אדם לדעת. דע, לכן הוא אומר פה, צריך שתדע. שאם לא יהיה לך את הענבה, לא יהיה לך את החוכמה. וזה מה שנאמר עקב בענבה, יראת השם, וכתוב מי שמקדים יראתו לחוכמתו, חוכמתו מתקיימת, נכון? אז אתם רואים איך שזה, הכל מחובר בדבר אחד. כי המים הם כנגד חיה. מה זה נגד חיה? יש לנו נפש מלמטה, נפש, רוח, נשמה, חיה. החיה זה הרכב הרוחני, שמקיף לאדם. הנשמה במוח, הרוח בלב, והנפש בכבד.
והחיה זה אור מקיף ראשון. לחיה מקיף אור יחידה, וכל זה במבנה הנפש. אנחנו עוד לא מדברים כשהוא עלה לרוח, מהרוח לנשמה, כל פעם הוא צריך לעלות מדרגות מדרגות. אז הוא אומר לך, המים האלה, בכדי שיהיה לך אור מקיף, אתה צריך לתקן את הנפש. שאם אין, אם לא מתקנים את הנפש, אז לא יכולים לקבל את, את המים האלה. למה? בגלל שהנפש, אחרי שתיקנתי את חמש מדרגות הנפש, עליתי לרוח. והרוח, זה מה שאנחנו אומרים לב, עניין של יצר, נכון? יצר נמצא בלב. אז הרוח נמצאת כאן. אם כן, הנשמה, שזה המוח, זה המחיצה המבדלת. וזה בעצם הבר. והחיה זה המים העליונים. אתם מבינים את ההרכב הזה? אז כשאנחנו מבינים את המבנה ואת ההרכב, אנחנו יכולים לראות שגם הארי הקדוש מסביר בעצם איך אפשר להתעלות. אם הוא אומר דה, פשט, שאני יכול להתעלות, אני יכול לעלות למקום הזה. אנשים חושבים חלילה וחס, שמאלפים אנשים, אתם יודעים שבמבנה הנפש יש לנו עניין של נפש היסוד, נפש הדומם, ואחר כך נפש הצומח, על זה נפש החי, ואחר כך נפש המדבר. בנפש החי, הדיון אנחנו נראה בעזרת השם נגיע לשם לפרק י', אתם תראו שבנפש החי הדיון הוא בין התאוות שלי לבין המידות שלי. עכשיו, אני לא יכול לעלות לנפש המדבר אם לא תיקנתי את הרצון. כי תכלית נפש החי זה להגיע לרצון. וזה מה שנאמר בפרקי אבות, עשה רצונו כרצונך. זאת אומרת שאני צריך להגיע להשוואת הרצונות, כל שיטת אשלג, שזה עניין של השוואת הרצונות, כן? מי קורא כל מי? נפש הטייבת? נפש המדבר? לא. בנפש החי, נפש הבהמי, שם יש לנו שתי כוחות מתנגדים. יש לי מצד אחד התאווה, ויש לי מצד אחד המידות. המידות שלי. אז עכשיו אני נמצא במחלוקת. למה? כן, זה מחלוקת. היצר שלי, התאווה שלי, רוצה עכשיו לגנוב, והמידות שלי אומרים, אסור לגנוב. מי זה מידס? מידס זה המשומת? לא. או שבגוף עצמו, או בנפש עצמו? בנפש עצמה, כשאני עולה לנפש החי, שזה החלק האלוקה, זה כבר לא החלק הדומם והצומח, שזה נקרא הנפש הטבעית. אומר הארי הקדוש שהנפש החי היא לא טבעית. למה? כי יש לה רצון, יש לה תנועה. אז זו מדרגה בדרך, לרוח בדרך לנשמה. אז בן אדם צריך להבין, אם יש לי עכשיו מחלוקת בין התאווה שלי לבין המידות, לדוגמה, חילול השם, כן? מה זה חילול השם? זה עניין של איך אנשים מסתכלים על ההתנהגות שלי. מה אכפת לי? סתם, יהודי הולך ברחוב, סיים לשתות בקבוק קולה. זורק ברחוב. עכשיו, אם הוא עבריין, מגולח, עם שערות, לא יודע מה, ועגילים, אז אומרים, עבריין. אבל אם הוא בעל צורה, אז מה אומרים? ראית את הדתי הזה? ראית אותו? ראית איך הם מתנהגים כולם? מה אני? כולם? אני. אולי התחפשתי, אולי אני באמצע עכשיו הקרנה לסרט. אולי מצלמים אותי. אבל זה לא יעזור לך. חילול השם קרה. עכשיו, מה הבעיה בזה, אתם יודעים? הבעיה בזה שזה זלזול. איפה נמצא הזלזול? ביד שלי שזורקת את הבקבוק או בנפש שלי? הזלזול הוא לא ביד שלי. היד שלי זה רק רובוט. היד שלי זה רק הריכטה. הנפש שלי עכשיו מזלזלת. במה היא מזלזלת? מה אכפת לי מה יגידו עליו? מה אכפת לי? אנחנו חיים בהפקר. פעם היה לי, היה לי כולל בבני ברק. שאלתי אותם שאלה. אמרתם, תגידו לי, אם הכל מותר? הכל מותר. אין חוקים, אין עונשים, אין כלום. הכל הפקר גמור. האם הייתם גונבים? מה הייתה התגובה הראשונה, אתם יודעים? בטח. שאלת אותם שאלה שנייה.
אם אתם גונבים, גם מכם יכולים לגנוב. זה הכל מותר. לא, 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 אנחנו לא גונבים. למה אתם לא גונבים? לא, שלא יגנבו ממני. אתה רואה שהבן אדם הוא... יש לו תנועה, זה לא אחד. והתנועה הזו, אנחנו צריכים להבין אותה, אנחנו צריכים ללמוד אותה. כי ככל שאנחנו יודעים יותר ומבינים יותר את מבנה הנפש, ככה אנחנו משפרים את ההתנהגות שלנו. עכשיו, מה מגלה לנו פה הארי הקדוש? ואני חושב שזה התכלית שכל אחד רוצה ללמוד תורה. הוא מגלה לנו כי המים העליונים הם כנגד חיה, שהוא נשמה לנשמה. מה בן אדם רוצה? בן אדם רוצה בוודאי, ללא ספק כלל. מה רוצה הנשמה? היא רוצה להתעלות, נכון? תיקחו נר, תדליקו אותו בכל מקום בכדור הארץ. לאן הוא הולך? לכיוון השמיים, נכון? זה היה. נר אדם נשמת חיים, הוא רוצה להתעלות, זה דבר טבעי. למה זה דבר טבעי? כי זה חלק אלוק הממד. וכל חלק רוצה לחזור אל השורש שלו. רק מה קרה? בהיווצרות האדם נכנס החלק אלוק בחומר. זה כל דבר. וכשלוקחים את החלק אלוק הזה מתוך החומר ונותנים לו את הדרך, איך שכתוב, מסילה עולה בית אל, אנחנו זכינו ברוך השם לעלות במדרגות ולמצא במקום הקדוש הזה. זה לא סתם קוראים לזה בית אל. כי זה שער השמיים, נכון? אז רואים, לבריאות. אז רואים שיש מושג שזה נשמה לנשמה שלי. וכיוון שהנשמה זה במקום אחד, בשפה אחת, נמצא במוח, אז ודאי, ודאי, ודאי שהנשמה שנמצאת במוח זה לא ההערה החיצונית. זה רק צינור. יש צינור, כמו שראיתי לכם בפעם שעברה, אתם זוכרים? שר מאמר רשב"י בפרשת נוח, נכון? על המאמר נוח נוח, למה קפל, ושם הנשמה, יש צינור, עולה. אז דרך הצינור הזה אני מתעלה. אבל מי מתעלה? הנשמה התחתונה מתעלה אל הנשמה העליונה. וזה התכלית של החיים. תכלית החיים שידבק האדם ביוצרו. זה התכלית. לכן כשאנחנו אומרים שמע ישראל, קצת כוונות נכניס, כשאנחנו אומרים שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד, אז אנחנו מאחדים אח ודלת, נכון כבוד הרב? אח ודלת, שאח זה 9 ספירות, דלת זה 4 עולמות, ואנחנו מאחדים את זה, ובאמת באמת כתוב בספרים הקדושים, שתיקוני זוהר שם מביא, שיחד אחד, שזה אהבה, ייחוד השם, ויחד שם אח עד, שזה 3 אותיות של שמע ו3 אותיות של אחד. כך מביאו תיקון הזוהר ותיקון העין שם. שיחד שם אח עד. למה? שמו יתברך למען החי ורעי, שאנחנו החי ורעי, ועד. זה עדות. מה ההבדל בין עדות לבין רוע? מה ההבדל? ההבדל בין רע לדע זה ברגל של רש, בצד לימין שם צריך להוסיף יוד חוכמה קדומה. מהי היוד חוכמה קדומה שהופך את כל רש לדלת? שהופך את אחר לאחד, שהופך את רע לדע, שהופך את שרה לשדה. יש הרבה הרבה הרבה. מה היוד הזו? מה היא עושה? היוד חוכמה קדומה זה בחינה מה שאדם לומד. אבל בשביל שאני אוכל ללמוד חוכמה, אז אני חוזר עוד פעם על המידות. למה? עקב הענווה יראת השם. מי שמקדים יראתו לחוכמתו. אתם רואים איך שזה הכל? לכן אני חוזר ואומר, שעניין לימוד תורת הנפש, אני חושב שזה דבר יסודי באדם. אם לא יודעים תורת הנפש, אז לא מבינים בכלל את המהלכים שקורים בתוכנו. ואם האדם לא מבין מקטנות שהוא... כשאומרים לו האדם תרקוד, מה הוא עושה? קופץ פה למעלה. שאומרים לו, תהיה עצור, מה עושה? נופל על הרצפה. למה אתה נופל על הרצפה? טיפול על הרצפה שאתה שמח, תקפוץ למעלה שאתה עצור. לא. וזה יהיה עניין האחד, מה שהוא אומר. אז הוא אומר, נשמה לנשמה כנודע, כי סימן 4 החיות הם מים, אש, רוח ואפר.
כאן צריך טיפה לפתוח את העניין הזה. כתוב בתיקוני זוהר, במאמר המוסגר, כל מי שרוצה באמת באמת להיכנס בתורת הארי, צריך ללמוד תיקוני זוהר לעומק. תיקוני זוהר, שם מובא המון המון מדברי הארי. לדוגמה כאן שאומר, בחיות, אז מה זה החיות האלה? נכון הרב? מי זה החיות? זה מלאכים. אבל איזה מלאכים אלה? אז יש נושא שמובא בתיקוני זוהר, בתיקון י"ח, שקוראים לו, קחו ילדים, קחו. רוצים? תקחו את זה. למה? תרוג עליו. אפשר לקחת. תברך. מזונית. תברך. זה בשבילכם. תאכלו. יופי. אמן. אז שם בתיקון י"ח מדבר התיקוני זוהר מסוד שהוא שיעור גדול, שהסוד הזה מדבר מחיות מאופני הקודש. מהחיות באופני הקודש. הוא אומר שיש בחינה של אופן ויש בחינה של חיות וכו' וכו'. מה, למה פה המביא הארי סימן ארבע חיות? כי בעצם החיות ואופני הקודש הולכים ביחד. מה הם עושים? האופנים זה כמו הגלגלים של המרכבה, נכון? מה זה אופן? גלגלי המרכבה. והחיות זה התנועה. מביא בספר יצירה. הם הנשמה של האופנים? מה? הם הנשמה של האופנים? אפשר להגיד מעין זה. מעין. אומר הספר יצירה, מוגבל באין סוף. איך ייתכן להגיד את המילה מוגבל במילה אין סוף? זה לא מסתדר. אז הוא אומר, זה מוגבל בגודלו ואין סוף בתנועתו. כן? מוגבל באין סוף. אתה יכול אין סוף פעמים לסובב. האופן זה המוגבל, והחיות זה מה שנכנס. כמו שכתוב, והחיות רצו ושוב, נכון? הרצו ושוב זה כניסה ויציאה, כניסה ויציאה. בעצם העולם שלנו מוגדר כספירה. הארי הקדוש מביא הרבה מאוד בספרים שלו, שלא יחשבו שזה שטוח, אלא זה כדור. גם הרעב"ד בספר יצירה הרבה מביא את זה. הוא אומר, זה כדורים כדורים, לא שטוחים. והכדור זה נקרא ספירה, וספירה זה נקרא חלל, וחלל זה דבר מוגבל במקום. אז האופנים זה המקום, והחיות זה התנועה שבתוך החלל. לכן קוראים לעולם חלל מתוזמן. לכן מי שלומד קצת לעומק יודע שבספרי הקבלה מובא הרבה, גם בעץ חיים, עניין של הדפקים, רפואת הדפקים. גם בתיקוני זוהר מביאים, יש רפואה שנקראת רפואת הדפקים. עכשיו, מה זה רפואת הדפקים? הדופק זה התנועה פנימה והחוצה, פנימה והחוצה, פנימה והחוצה של חיות. והאופן זה הגוף. כן? אז יש לי גוף, ועכשיו הגוף הזה נכנס ויוצא בו אור. נכנס ויוצא, נכנס ויוצא. מה זה האור הזה לגבינו? האוויר שאני נושם. כמה זמן בן אדם חי? אנשים אומרים, אני בן 80, אני בן 30. לא נכון, אתה בן נשימה. אם תבוא לך הנשימה הבאה, שתבח שמו הבורא, ואם היא לא תבוא, זה נגמר הסיפור. אז בן כמה אני? כל נשימה ונשימה. דוד המלך הבין את זה. הוא אמר, כל הנשמה תעלה, על כל נשימה ונשימה אני מעלה אותך. למה? כי בזמן הזה שאני נושם, אז אני עובד אותך. כי במתים חופשי, ולא המתים ללויה. אז אנחנו רואים שיש מושג שנקרא חיות, ויש מושג שנקרא אופנים. המושג הזה גם בא לידי ביטוי בהרבה הרבה תכנים שמסתכלים באטום. אז האטום יש לו מבנה,
מבנה שהוא מבנה בעל צורה גיאומטרית כזו, ומצד שני יש לו תנועה אינסופית של אלקטרונים שם. אז אתה שואל, למה מבנה אם זה זז כל הזמן? אבל אם אין מבנה, אין הרכב. אין הרכבה. עכשיו בשביל לתפוס את ההרכבה, אני צריך להבין את המבנה. ועכשיו אתה שואל שאלה, אם זה הורכב, מה מחזיק אותם? נכון? הרכבתי שתי דברים, מה מחזיק אותם? מה זה הדבק הזה? הדבק זה חיות הקודש. למה? רצו ושוב. אני מסביר את זה בצורה הכי פשוטה. זה אור מה? הפנימי שלו גם יש לו מבנה, ואז הוא יוצא על צורה גשמית גם של מבנה? בטח. או שהוא דבר, הבנתם? כאילו הוא יוצא דבר של מבנה, גם בצורה הקטנה שלו, שאנחנו לא רואים מהם. על מי אתה מדבר על האטום? כן. ודאי, אחרת איך כל זה מחזיק? לא, כאילו זה, הכוונה שלי שהוא בקטן, משהו אנחנו לא רואים. הוא גם יש לו מבנה. מבנה. בעל צורה שהוא, מחמת הצורה שלו הקודמת, הוא יצר צורה כזאת, שהוא חומר גלם, שאז הוא... לא, כבוד הרב, אתה הולך גבוה, אבל תדע שאתה צודק. היות ולאטום יש מבנה, ומי שרוצה להתבונן בזה בהקדמה של הרמב״ם על מסכת זרעים, הסדר זרעים הוא מביא שם שאת כל העניין הזה של חומר היולי, חומר הראשוני וכו', ובספר יצירה, הרעבד על משנה א', יש פה ספר יצירה? פרק א' משנה א', אני אקריא לכם משהו, תראו איזה... מה זה... ספר יצירה, כבודו אומר שפה בספרי הש... פה. אני לא פה, אבל ספרי הרעבד המשיך. קיצור, הרעבד שם מביא שיש מושג שנקרא יוד, והוא קורא לו יוד האטום, ככה הוא מביא. ואחר כך הוא כותב שהוא בעל, מקבל ארבע איכויות לארבע מקומות, הוא מסביר ממש את המבנה. ואחר כך הוא ממשיך ואומר, וזהו סוד החשמל, סמלה דקה וסוד החשמל לכל נמצא. אלקטרון והאור. ודאי, נו מה זה. אפשר להגיד גם שהוא מורכב מדברים שאין לנו בקיאות, רק אנחנו יודעים את הפשט של השם של הקודם. כן, אבל מה זה כל הדבר הזה? כי הוא בעצמו, הוא מייצר אולי דברים בכלל שיש לו אולי, אפשר לקרוא לו ככה עוד שמות. כן, אבל אתה חייב... אנחנו משתמשים בהגדרות האלה, כי... אתה צודק, אבל אתה בתור מישהו שלומד, אתה חייב להלביש את הלימוד הזה במציאות. כמו שאומר ספר יצירה, אור שאין לו כלי, הוא לא נקרא אור. כאן בעמוד 26 במהדורה הזאת, מביא הארי בעצמו, תסתכלו. אומר ככה, אומר, וכבר נתבהר גם כן, שם מציאות הוויית הכלים, איך הייתה? כי על ידי צמצום, שצמצם האינסוף עצמו, נתמעט האור, ונתגלו הכלים. אם כן, הכלים זה אופנים, זה האופנים, והאור זה חיות הקודש. כשאתה פותח את החוכמה באופן הזה, אז קודם כל אתה מגלה ומצליח להבין איך הבריאה בכלל היא כאחד. כי אחרת, בגלל התנועה, הבריאה הייתה צריכה להתפזר לאינסוף. למה פתאום העולם מצטמצם למה שהוא מצטמצם? האופן זה במציאות כמדי אחר? אין, אין דבר כזה. יחד. אומרים באופנים חיות הקודש, אני אומר שאתה דבר. מה? באופנים חיות הקודש. נו, אז הם חיים כאחד עם השני. הם לא יכולים אחד בלי השני. איפה אתה? פרק א'? למה זה מתחיל בפרק שני? כותב פה. כשם שהגולם הזה מקיף לו מחוץ לרקיע כעין קרח הנורא, מה זה הרקיע? הרקיע שמקיף לנו סתם נתונים 50 קילומטר עד תחילת הרקיע, שזה האטמוספירה, עובי האטמוספירה 50 אלף קילומטר, היקף כדור הארץ 40 אלף קילומטר, המרחק של האטמוספירה, הרקיע הזה שמבדיל בינינו לבין מה שמחוץ לנו, אורכו 50 אלף קילומטר, זה יותר מהיקף כדור הארץ. למה זה כל כך חזק? למה זה כל כך עבה?
בגלל שרק בזכות זה אנחנו בכלל רואים יום, יום ולילה. אחרת לא היינו רואים יום ולילה. אז הוא אומר פה, כן, היהוד הזה מקיף לו סמלה דקה לגמוד, והוא לבוש וחשמל לכל הנמצאים. אתם רואים, דברים מפורשים. ופה הוא אומר את העניין של גולם, של האטום. רגע. הנה. וכשם שהגולם הוא מקבל כל מיני צורות, כך היוד הגולם האטום מקבל כל מיני חקיקות. זה דברים כתובים, אני לא אני כתבתי את זה, ברוך השם. עכשיו, מה רואים כאן? שהוא נותן, מייחס לאות יוד את כל הסוד. אם תבין את האות יוד, הכל מסתדר. עכשיו, מה זה אות יוד? כתוב, יוד חוכמה קדומה. משמע, שהיוד שיש לה מבנה, היא לא רק מבנה, כי ליוד בתיקוני זוהר קוראים ניצוץ. לבב קוראים שובל. שם שהוא מביא בתיקוני הזוהר, שהאוויר זה אור ויוד, נכון? שם, אז בהתחלה. אז הוא אומר, אם האוויר זה אור ויוד, זאת אומרת שיש לי כאן בעצם מבנה, אופנים, ואור, שזה החיות. החיות רצו ושום. ממשיך פה הרב אדם מסביר, דרך אגב, הרבה מהארי הקדוש כותב שם בשאר הקדמות, בהקדמה הוא אומר שלפני שלומדים אותו, צריך ללמוד ספר הבאיר, ספר הקנה, והרב אדם על ספר יצירה. הוא אומר, בלי זה לא הולך. מדוע? כי רואים שאחד בונה על השני. עכשיו, אם כל פעם שנסביר מילה, נצטרך לפתוח את כל הספרים, זה לא ייתכן. וגם יודעים שכשבן אדם כותב ספר, אז המילים שהוא מוציא מהפה שלו, זה כבר אחרי כל החוכמה שיש לו, שהביאה אותו למסקנה לכתוב את המילה הזו. רק אנחנו ירידת הדורות, אז אנחנו צריכים לפתוח בחזרה. וזה הסדר. חיות רצו, פשוט. אנחנו מבחינת אור חוזר. מחזירים בחזרה, מנסים לבנות את סולם יעקב בחזרה מלמטה. כי הסולם אצל יעקב היה מלמעלה למטה, ואנחנו צריכים עכשיו, והמהלכים עולים ויורדים בו, אז אנחנו צריכים עכשיו בחינת אור חוזר. אז בבחינת אור חוזר אני צריך להבין מאיפה, מניין נפיק האור. איזה אור אני צריך להחזיר לקדוש ברוך הוא? מה מדובר פה בכלל? אז האור הזה הוא קלוע בתוך הגוף שלנו. איפה הוא קלוע בתוך הגוף? הוא בתוך התא? איפה האור הזה נמצא? מה זה הדבר הזה שלי? זה נקרא אור. מה זה? הפאות. מה נקרא אור? האור זה התנועתיות. מה זה תנועתיות? התנועתיות זה המקשר. וחייבים לדעת שיש כל הזמן חלק המקשר את כל הבריאה כולה כדי שהיא תחזיק כמו שהיא, והיא לא תתפזר מכוח התנועה, כי כדור הארץ מסתובב, ובאמת, היינו צריכים כולנו לעוף מכדור הארץ מזמן. כי הוא זז מהר דרך אגב. אבל כיוון שאנחנו קשורים בכוח הגרביטציה לכדור הארץ, בזכות מה? בזכות אש. אש, יש בלב כדור הארץ אש ענקי. שזו האש שדרך אגב גורמת להתפרצות הרגש, כן? אז עוד פעם יש לנו כאן. יש לנו אופן, שזה הכדור, שזה האדמה, שזה האפר, ואש בתוכו. האש הזו זזה, בוערת כל הזמן, ולכן הכדור מחזיק כמו שהוא. לקרר את האש, אני צריך מים. אז הנה יש לי אש, אפר, מים, וסביב למים, המקשר בין המים לאש העליונה, זה האוויר. וזה קוראים אמש, כן? אוויר, מים, אש, ואפר, שזה תולדה, שזה החלק היסודי שבאוויר, מים, אש, וזה קוראים לו אפר, שזה נקרא מידת המלכות. אז אנחנו רואים כאן, כי סימן ד' חיות, מה זה סימן ד' חיות? הוא בעצם רוצה להגיד לי כאן, תדע, שהחיות זה המקשר בין החלקים, וכיוון שיש מים, אש, רוח, אפר, ומעניין למה הוא לא כתב אש, אוויר, מים, אפר, אבל הוא אומר לך שהחלק המקשר
זה יהיה תנועת החיות. אם כן, כשאני אתבונן בבריאה, ואני אסתכל על האוויר ועל המים ועל האש ועל האפר, אני אראה בדיוק את אותו דבר, שתדעו. לראיה, כל אחד בבית פעם עשה את הניסוי הזה, לוקחים קוביות קרח, שמים אותם בתוך קומקום או בתוך סיר, מחממים. בשלב מסוים הקרח, היצוק, הופך להיות נוזל. אחרי חימום נוסף, הנוזל הופך להיות אוויר. וחימום נוסף, האוויר הופך להיות אש, ניצוצות אש. עכשיו שואלים, למה זה זז? מה קרה? למה הקוביה פתאום תישאר? מי שאתה? לא. ארבע חיות לארבע מצבים. יצור, נוזל, גז, זה אוויר ואש. מה זה ארבע חיות? ארבע חיות זה המהירות שיש לאור בכלים. וחוזר מה שאמר פה, שבעצם הכל זה אורות וכלים. כי על ידי צמצום שצמצם האינסוף עצמו, נתמעט האור. היה מיעוט באורות, ואז נתגלו הכלים. אז זאת אומרת שכל פעם שעות מאיר, האור מאיר, יש גילוי כלי אחר. אז גילוי הכלי הראשון זה אש, גילוי הכלי השני זה אוויר, גילוי הכלי השלישי זה מים, וגילוי הכלי האחרון זה האפר. אתם יודעים מה האפר הכי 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 חזק בכדור הארץ? יהלום. יהלום זו האבן, זה הקוורץ הכי חזק בכדור הארץ. עכשיו מה זה יהלום, אתם יודעים? יהלום זה פחמן. פחם. פחם. שעובר הרבה הרבה, הוא נמצא תחת לחץ אטמוספרי מאוד מאוד חזק, הפחם משנה את המבנה שלו, ומקבלים את האבן הנפלאה הזאת שנקראת יהלום, שהייתה אחת מ-12 אבני החושן. אבל עץ, לפני שהוא נהיה פחם, מה הוא היה? בבחינת צומח. אז העץ הוא בבחינת דומם יהלום, מבחינת צומח הוא עץ, מה מבחינת אוויר, אתם יודעים? לא יודעים. העצים עושים בבוקר, במשך היום, הופכים את הפחמן הדו-חמצני, CO2, לחמצן. לכן קוראים להם הריאה של כדור הארץ. ובלילה הם לוקחים את החמצן והופכים אותו לפחמן דו-חמצני. זאת אומרת שהעץ מייצר לנו מה? את האוויר. אתם ידעתם את זה? כשמגיעים ליער, תלוי מתי, בלילה או ביום. ביום אתה מרגיש המון אוויר. בלילה פחות. כי הוא לוקח את האוויר ועושה את זה. זה בעיר כאילו... ברור, ברור. תלוי מתי. בשביל מתי. כן, מצוין. עכשיו יש לנו כבר, ראיתם יהלום, עץ, אוויר, ועכשיו שואלים על אור. איפה האור? איפה הקציות שלו? מה? איפה המציאות שלו? האור, בתוך עץ, איפה האור? אש יוצאת מהעץ? עירה שמיים מהעצים. עוד פעם? לא, תגיד מה שאתה אומר. לא, לא, כי יכול לה... להפיק! הוא אומר טוב, מאוד אתה אומר. אתה אומר מצוין אפילו, שמה? אני רואה עץ, אני שם אותו במדורה, ויוצא ממנו אש. אז יש בתוך עצים אש או לא? אחר כך רק יש את החלעים. כאילו פה העץ שאב את הרוח, יכולנו להגיד, אבל... אם אתה לוקח כל דבר בעולם, ואתה מצליח להפיק ממנו משהו, זה היה בתוכו או לא? כן, יש לו בית קיבול. יש לו בית קיבול שהוא יהיה כמו... הרב, הוא צודק. יש בתוך עץ אש. עכשיו תשאל שאלה, איך נכנס לו אש? מאיפה? יש מושג שנקרא פוטוסינתזה, שמעתם על זה? השמש פוגעת בעצים, לכן הירוק, גם בים, דרך אגב, כל האצות ים, זה גם מאותה תופעה, השמש פוגעת בזה, עושה
ריאקציה באטומים, יש שם איזו ריאקציה מסוימת, הריאקציה הזאת הופכת סוכר רגיל לסוכר של צמחים, זה נותן דלק, והעצים, כבוד הרב, ואתה צודק, בולעים אש. אתם יודעים מה קורה שאנחנו אוכלים אותם? צמחים? בקיבה שלי, כשאני אוכל, הרי הקדוש מביא את זה בשער רוח הקודש, בסוד התענית, כשאני אוכל בקיבה שלי, אני בעצם פורק את המעטפת, את האופן, שבתוכו נקלע אש חיות, אני פורק את זה, ואז הגוף שלי בעצם ניזון מאור, ואני מוציא החוצה את הפסולת, שהפסולת נקראת קליפה. אז כבודו אומר מצוין, ולכן אני רואה שבעץ עצמו יש אפר, מים, אוויר, אש. וכל אחד מהם זה על פי מה? מהירות האור שבתוכו. ככל שהאור מאית, אני מקבל יותר דבר יצוק. ככל שהאור מאיר, האור הוזלז מהר, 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 מה קורה? פולט החוצה, אור ממש. זה דבר נפלא להבין את זה. מדוע? כי כתוב, כי האדם עץ השדה. אדם שלא עלינו מת, אז הוא נהפך, האור יוצא ממנו לגמרי בעצם, הוא נהפך לאפר. בדיוק, ולכן כתוב. כי אפר באת, אבל אפר אתה שוב. וזה היופי שנקרא, זה כבר חוכמה לא בראשית, זה נקרא חוכמת ההרכבה. חוכמת ההרכבה, אנחנו ניפגש בזה הרבה בתורת הנפש, בעצם יש שתי כוחות. אתם כל הזמן תראו כוח שהוא בית כיבול, כלי, וכל הזמן אור בוטש בכלי. עכשיו נעבור שנייה מהעולם התחתון שלנו רגע לכיוון מעלה, לעולמות היותר גבוהים. והזוהר הקדוש, תיקוני זוהר הקדוש בתיקון עין מסביר לנו שבעצם תחילת הבריאה, כמו שכולם יודעים, כמו שמובא פה בהתחלה, כשעלה ברצונו לברוא את העולם, את ה... כן? איפה אתה? זה שער הכללי, שער א', המשפט הראשון, כשעלה ברצונו, התברך שמו לברוא את העולם כדי להיטיב לברואה, ויקירו גדולתו. אז אתם רואים שיש לנו תפקיד להכרת הגדולה. אנחנו צריכים, מה זה הכרה? ידיעה. ויזכו, בלשון זיכוך, להיות מרכבה למעלה. אז לכן אנחנו, חלק מאיתנו מרכבה. להידבק בו יתברך. הציא נקודה אחת קטנה, הכלולה מ-10. ושוב חוזרת האות י' לכאן. שהאות י' הזו, אנחנו צריכים לדעת, זה כבר סוד הרכבה. סוד הרכבה זה לחבר את ה-י' עם הו' ועם הנון סופית. ומי שמכיר קצת בסוד האותיות, דרך אגב, ספר יצירה אומר שאדם חייב ללמוד, לראות בכל אחת מאותיות הקודש, מהכבד אותיות, שם השם. הוויה התברך, יש לנו כזה לוח כזה שהוצאנו שם את כל השם הוויה מכל אות ואות, כן? אז כשמסתכלים נגיד על האות א', אז זה י' ו' ו' ביחד 26. מסתכלים על האות ב', זה ו' על גבי ו'. ו' במילול אלפים זה 13, על גבי ו' במילול אלפים 13, 13 ו-13, 26. האות ג' זה ו' ו-י, כן? י זה 20, ו זה 6, 26. האות ד' ו על ו. האות ה' ג' ו-ו. וככה לה, כל הכבד אותיות, יש בהם שם הוויה יתברך. מה זה שם הוויה? שם הוויה זה הכלי לשם הדנות. למה? כי הדנות זה בבחינת חיות, הקודש שמה? שבוטש. האדון מה עושה לעבד? בוטש בו. צר בו צורה. שם הוויה זה החומר, גלם, שצריך ליצור צורה בו. ולכן כשלומדים קצת מוסר מהמלבים, אז הוא אומר שכל דבר זה חומר בצורה, ואנחנו צריכים לחבר את החומר ואת הצורה. החיבור בין חומר לצורה זה דעת.
הניתוק בין חומר לצורה זה רעת האדם. רעה. רעה ודעה, מה שחסר שם זה היוד הקטנה ברש. אז לכן הולכים לספר תיקוני הזוהר, לתיקון עין, ושם הוא מסביר את תחילת היווצרות הכל, היווצרות אותה נקודה שממנה נהיה הכל מה שנהיה. אז הוא מביא שמה שהיה, עשה פינה מקום, ובטש, במה הוא בטש? הייתה בטישה. מה הייתה בטישה? במה? הבטישה הייתה בכלי. למה צריך היה לפתוש בכלי? כי אם לא הייתה בטישה, לא היה ניצוץ, אור. והניצוץ הזה קוראים לו יוד. היוד הזה נתעבה, נהיה שובל, קוראים לו בר. והשובל מתארך עד שרגליה יורדות מוות, זה נון סופית, נהיה אותיות יוד ונון סופית. עם האותיות, עוד ו, בקום סופית, אפשר לכתוב את כל החפזיים אותיות. עם היוד והו, כותבים רק כ"ב. ועם היוד, ו ונון סופית, כותבים את כל החפזיים אותיות, שזה זך. נכון? אז מתי אדם מזדכך? שרגליה יורדות מוות. עד שאני נהייתי מחלק אלוקה ממעל, כל בוקר אנחנו אומרים, אלוקה נשמה, נכון? אז אני חלק אלוקה ממעל. אבל חלק אלוקה ממעל שלי, אם עוד לא פה, אז מה התועלת? אומרים שבעל שם טוב, שעלה לגנזי מרומים, אחרי כמה זמן, היה אדמור שעשה שם טיול למעלה. אז הוא אמר שרואים אותו רץ על החומה של גן עדן, הוא רץ הלוך ושוב. אז ניגש אליו אותו אדמור, אמר לו, למה אתה לא נכנס? הוא אמר לו, כל עוד שכינה בגלותה, איך אני אכנס לשם בפנים? ולכן משה רבנו, שאמר, עקב ענווה, שהיה בעל מידות הכי הכי, וכל פעם שעם ישראל באו לחלוק עליו מה הוא עשה, ויפול על פנה, מה זה נפילת אפיים? שדביק את עצמו באפר, משה רבנו עצמו, כתוב בזוהר הקדוש, למה לא נכנס לארץ ישראל? בגלל שהוא נכנס בכל דור ודור, ניצוץ בחכמי הדור. כך מובן שכל חכמי הדור זה ניצוץ משה רבנו. ואם הוא היה נכנס, הכל הייתה גאולה, אז כבר לא היה את כל העניין הזה של גילוי התורה. אבל משה רבנו ידע שהגילוי התורה צריך להיות ממש בכל חומר וחומר גילוי שמו יתברך. אז הוא נשאר שמה, והוא עכשיו נמצא בכל דור ודור, בתוך חכמי הדור, בניצוץ. אומר בעל שם טוב על זה דבר מאוד מאוד יפה. הוא שואל, מי אלו חכמי ישראל שנשארו לדורות. אבל בכל דור ודור יש ודאי. הזוהר אומר שיש 72 למדווח צדיקים בארץ ישראל והמדווח בחוץ לארץ. יש להם מתחתם עתודה של 18,000, ומתחת לעתודה של 18,000 יש עוד כל מיני מספרים של הרבה. אז בכל דור ודור, בלי עין הרע, יש לנו הרבה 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 צדיקים. אז מה משה רבנו רצה? משה רבנו רצה שאנחנו לפצל את האור שלו לניצוצי, ניצוצי, ניצוצי, ניצוצות. באיזה רמה? שנוכל להרים, להקם את השכינתא מאפרה. ממה? מפיסת יהלום. הוא רצה שאנחנו נוכל לקחת את היהלום, שזה האבן הכי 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 גסה והכי עבה, ונשים אותה איפה? על החושן. וכששמו את זה על החושן, היהלום הזה עלה מדרגת האפר הכי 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 עצוב. עלה לאן? לדרגת אלוקות. הלא האותיות היו מהירות בחושן. נכון? לאן הוא עלה? אל הכהן הגדול. אז רואים שיש כאן מהלך שלם, שבעצם המהלך הזה בא ללמדנו, שאנחנו בתור בני אדם, אנחנו החוליה המקשרת בין האלוקות האינסופית לבין החומר האינסופי. וכל בן אדם צריך לדעת שבאין סוף החומר, שיש אין סוף תאים בגוף שלנו, וודאי שיש אין סוף מולקולות פרודות, וודאי שיש אין סוף אלקטרונים, שלא נדבר בכלל מאטומים ואלקטרונים, אין סוף. ביחס למה?
יש אינסוף יתברך ביחס למה? ביחס אליי. אז הכוח הראשון שנכנס בבריאה, שתדעו שזה האות יוד. ומי שלומד את האות יוד לעומק, יודע שהאות יוד הזו היא סוד תחילת הכל, ודרך אגב היא סוד סיום הכל. בהקדמה תיקוני זוהר מביא, שהיוד היא האות הראשונה בשם הוויה, ואות אחרונה בשם א' ד', נו. והעדנים, עדני המשכן, מה הם עשו? הם היו מחזיקים את עמודי המשכן. זאת אומרת שבסוף, בסוף, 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 יש יוד. לכן מביא הרעבד, הוא אומר, היוד הזו זה ראשית חוכמה, והיוד הזו זה אחית הכל. יש לו לשון מאוד מאוד, כדאי ללמוד רעבד, הספר יצירה, אתם תהיו אנשים מושרים. עוד מעט בעזרת השם אני פותח כיתה כזו, אבל לא בירושלים. הוא אומר, ב-32 נתיבות פליאות חוכמה, צריך אתה לדעת שכל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, כנגדו ברא באדם. שנאמר, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. אז הנה, אתם רואים שוב פעם, יש פה צלם ודמות. אופנים, זה הצלם. ודמות, זה... והחיות, עוד פעם, החיות זה הצלם, והדמות זה האופנים. כי דמות זה דבר בעל צורה, והצל הוא לא בעל צורה, אני מזיז את היד, זה זז איתי ביחד. הוא אומר, וכל זה כדי שיתבונן מתוך הנגלה את סתרי החוכמה. אחד היסודות הגדולים ביותר בלימוד תורת הסוד, זה שבתוך הנגלה תראה את הסודות. ולא תגיד יש סוד בתוך סוד. כי אם לא הצלחת להביא את זה לידי התגשמות, אז חס וחלילה ושלום, יקדים חוכמתו למעשיו, ולחוכמה הזאת לא יהיה קיום, וזה צער בשמיים גדול. מה הצער הגדול בשמיים? שבן אדם לומד תורת השם ולא מקיימה. וזה מי שמקדים חוכמתו למעשיו. אבל מי שמקדים מעשיו לחוכמתו, חוכמתו מתקיימת, זה. אני מקדים מעשה, מה פשוט אתה מקדים מעשה? אני נמצא במציאות החומרית. ומתוך ומבשרי איך זה אלוקה. דרך אגב, רבי חיים ויטל בעץ חיים הוא בא הרבה הרבה, ומבשרי איך זה אלוקה, דע שהדברים הם כך, וכו' וכו' וכו'. ושנאמר, ואחר אורי נקפו זאת. מה הוא אומר פה? מה זה אחר אורי נקפו זאת? אחר אורי, אתה רואה את האור שלך? מאחורי זה פנימה קופה האור. מה זה זאת? זאת התורה אשר שם משה, נכון? זאת זה 7 ימי הבריאה ומא' ועד ת'. מי שמאמין בששת ימי הבריאה ביום השבת ומא' ועד ת', כבד אותיות התורה, מאמין בכל מה שהשם עשה. אז לכן כתוב, ואחר אורין נקפו זאת. כל השבע ימים וכל הכבד אותיות נמצאים בתוך גופי. לכן כשאני מלמד תורת רפואת אור, אז אני מלמד מי העצם, אחר כך אני מלמד את העניין של היווצרות הדם, ואחר כך השרירים, ואחר כך מערכת הנשימה, ואחר כך מערכת העיכול, ואחר כך החושים. אני מראה להם בחוש, בעין, לא בסיפורים. חבל שהסופר שלנו לא פה, הרב אברהמי, הוא כותב את הספרים. בחוש, בעין, רואים אור. יתרה מזאת אני אגיד לכם. המדע אומר שבתוך כל חללי הגוף, עמוד השדרה, בכל מפרק, יש אור באלף. והוא עולה ויורד. שמתבוננים בבדיקת MRI, במוח ובגוף, אתם יודעים מה רואים? אקסונים. יש אור שזז ככה. מלא אורות. אז הזוהר הקדוש אומר, הייתה מכונה של התפילין, טוב שם איזה אירעו. לא. גם אורות. זה לא מהדר רבי נועד תכניס אותי לזה, כי אם אני אסביר לך את זה, אתה תתעצבן. זה לא... אם תרצה אחר כך, תביא לי אייפון החוצה, אני אראה לך משהו, אתה תגיד, אוקיי. אבל כיוון שאין ענייני בלהסביר אחרים, אני מסביר מה שכתוב פה. לא חושב לדעת האמת. הרב, אשאל אותך שאלה. אם אומרים שיש לבן אדם עילה, ומציירים מסביב לבן אדם קשת בצבעים של פלורסנט, של ניאון ושל לדים, נראה לך?
משהו חיצוני, אז... יופי. ועכשיו שאתה מסתכל בגוגל, אתה עושה צילום מילות ושם על תמונות, אתה רואה מלא תמונות שאנשים מצטלמים, אז יש שם תמונה שהראש של הבן אדם מחוץ לעילה. כאילו, מה קרה לו? טבע לו העילה בגרון, מה קרה איתו? הוא פשוט לא עמד בפריים. הוא שומע ירדה לו לבטה. הרב, זה... אני רוצה להגיד לך משהו. זה מביש את העם היהודי שככה רוצים להסביר את התורה הקדושה. אני חושב שזה בושה לעם היהודי. ועוד אחר כך מצלמים מילות של גויים, ואומרים לך שאלה של יהודי ואלה של גוי, זה גם בצבעים, ודרך אגב, מי שהיה באודו, אני לא הייתי ברוך השם, אבל מי שהיה שם, אומר לך שהאלה באודו אומרים על אנשים, אתה יהודי, אתה יהודי ואתה יהודי. החוצה, אומרים, למה? אתה יהודי, הוא אומר, לא נכון, אני אמריקאי. אמר לו, לא, אתה יהודי. הוא אומר, איך אתה יודע? הוא אומר, יש לך עילה. אז איך עכשיו אתה אומר שמצד אחד, מי שבאמת רואה, יודע שיש בין יהודי לבין שאינו יהודי, יש הבדל מהותי. ומצד שני, כולם מצטלמים באותו מכשיר. אז מה הולך פה? אבל אני לא רוצה להיכנס לזה, זה עושה לי כאב לב, זה מעצים אותי. לא רוצה להיכנס לזה. אני מצטער שאנשים מגיעים לרמה הזאת, זה הכל. שנים זכיתי הגאון, הרב משה שורקליין, הייתי איתו שנים צמוד. אז פעם באו אלינו והביאו לנו מחקר שעשה איזה אמריקאי, שאחר כך הכניסו את זה בספרים של ה... איך קוראים לזה? שכחת את השם של הספרים האלה? המהפך. תקשיב, ואותו אמריקאי גילה, בגלל שהוא לומד אקופנקטורה, ופתאום הוא יהודי, ופתאום הוא גילה את התפילין, אז הוא אמר שהנקודות שבהן אנחנו מניחים את התפילין, זה גורם להתעוררות של שמחה. ובאו בהתלהבות לרב קליין, מה הרב, אתה יודע? גילו בעולם את התכלית של תפילין? אני זוכר, כמו היום, מסתכל על זה. הרב, ומה אתה רוצה? שאלת הוא, מה אתה רוצה? לא, שהרב ייתן על זה הסכמה, מי שייתן? אמר לו, בגלל זה אני מניח תפילין. אתה מבין מה אנחנו עושים? אנחנו מבזים את עצמנו. בגלל שהסינים יש להם נקודות דיקור, בדיוק איפה שאני מניח תפילין, אז עכשיו זה סיבה להנחת התפילין? זה כשמקדים חוכמתו למעשיו. אתה רואה, החוכמה צריכה להביא אותי להנחת תפילין, לא. אני מניח תפילין, כי ציווה אותנו השם. נעשה בין שום. בדיוק, אולי רוצה להגיד שידנו על העליונה, כאילו, בוא תראו איך אנחנו מקדימים את המדע, כאילו, זה הזמנות, אולי מההתלהבות, זה מכניסים כל מיני דברים שהם לא באמת. זה לא ענייני, אני אפס, לא קיים בעולם בכלל, אני רק למדתי בספרים, מספר. כמו, אתה רואה, הוא רמקול, אני כזה רמקול גם כן, זה הכל. אני יכול להבין את המחשבות של האחרים, אחר אורי ניפו זאת, ומבשרי איך זה לא? פירוש, האיברים אשר נסדרו אחרי אורי, כן? ונחקקו זאת, רוצה לומר ההתרה, עד שכל פרטיה וכלליה נחקקו באדם. מה זה ההתרה? ההתרה זה האור המקיף, נכון? זה גתר בעצם, זה אור מקיף. אז כל האורות המקיפים, נחקקו איפה? בתוך החומר פנימה. וזה אחד מיסודות החשובים ביותר שאדם חייב לעמוד עליהם ולהבין אותם לעומק. אני לא בראתי את עצמי. בורא עולם ברא אותי. אם בורא עולם ברא אותי, אז הוא בחר בי להיות כמו שאני. אז אני בורא או נברא? נברא. אבל מצד שני, אני מוזג לעצמי כל העם ושותה אותו בתוך הגלול, גלול, גלול, גלול. אני בורא או נברא? תמיד.
אני דברה שנתן לך את האפשרות. אני מורה. אבנו, אני חוקק עכשיו, אתה נותן לי אבן, אני מפסל בזה מגן דוד. אני בורא או נברא? בורא, יצרת משהו. בורא. כן. וזה הסוד והחיות והצור והשור. כשאני בורא, כשאני עושה ברמה חברים ושצה גידים ומקיים מעשים, אז אני מבחינת אור חוזר. כשאני מקבל את החוכמה לעשות את המעשה, אני מבחינת אור ישר. ולכן הספר יצירה מסביר שכל האורות חייבים כלים. ואני אגיד לכם סוד בקבלה, חשוב מאוד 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 להבין את הסוד הזה. אין אורות בלא כלים. מי שאומר שיש לו אורות בלי כלים, לא יודע להגדיר את זה בלשון נכונה, אבל הוא בעל דמיון מסכן. הוא נתפס באיזה דמיון. ויש הרבה לצערנו הרב, שלא תדעו מצרות. שאלו מעלה מעלה בפרדס, נכנסו, נכנסו, נכנסו. אני מכיר כמה, כפרו בכל. יהיו חילונים גמורים. אתה שואל אותו, אבל איך ייתכן? מה, אין השם יתברך בעולם? עזוב אותך. אני עושה ככה, אני מייחד אותיות, אני בורא עולמות, אני זה... הוא נשאר ברוחניות. יש לו קוקו. נשאר ברוחניות. אנחנו ככה, בני ישראל, זה מה שקיבלנו רבותינו. הנה, אגיד לכם החכם פה. ראיתם פעם איזה איש גדול בקבלה נכנס עם קוקו עגילים, קעקועים וג'ינס ללמד באיזה היכל? איפה? מה קרה לנו? התבלבל לנו השכל. למה? כי לא רוצים ללמד תורת הקבלה על פי תורת הנפש. הדברים צריכים להיות סדורים, לא בלבולים. בלה, או ככה וזה, אל תשאלו, יש נשים שעושות ייחודים. מה לך ולייחודים? מה את עושה פה? אז לא, תיקונים וייחודים. וזה מה שגרם שהתורה הזו לא עלינו עליכם נהייתה נפזית. אנשים מזלזלים בה, בתוכנו, אנחנו, בצורך הציבור שלנו, מזלזלים בחוכמה הזו. למה? בגלל שלא לקחו את התורה, כמו שאמר הארי הקדוש, ותלמד אותה באופן הסדור. אל תלך לאיבוד בכל מיני בלבולים. והאופן הסדור הוא שכל פרטיה וכלליה נחקקו באדם, ולכן מבשרי יחזה אלוקה. איך הבשר שלי מתנהג? מה הפקודות שאני נותן לגוף שלי לעשות? זה חוכמה אלוקית. זה חוכמה אלוקית. אני קם בבוקר, מה אני עושה דבר ראשון? אתם יודעים שהראש אומר, יש אורחות לראש, אתם מכירים את זה? אורחות חיים לראש. משהו מאוד מומלץ, קצר ומדויק. אז הוא שם כותב, שאדם ילך לישון מתוך דברי תורה ויקום ישר לדברי תורה. ואז נקרא שהיום שלו סובב בדברי תורה. למה אמר את זה הראש? אין לו מה לעשות. בגלל שהראש מבין, הראש למד, הראש ידע, דברים מסודרים. הוא ידע שכשהנשמה שלך, מה שאומר פה נשמה לנשמה, כשהנשמה שלך בלילה יוצאת, לאן היא יוצאת? זו שאלה בשאר הגלגולים, לאן הנשמה שלך יוצאת בלילה? כל אחד הנשמה שלו יוצאת לאותו מקום? אם כן, למה אנשים חולמים חלומות לא טובים? למה אנשים לא אוהבים לישון? למה אנשים פחדים באמצע הלילה? ולמה אנשים... ברוך השם, רואים מראות נפלאים. אומר, הנשמה שלך יוצאת לאן? למקום ששם היית ביום. ולכן הוא אומר, לפני שאתה הולך לישון בלילה, תשאל מתוך הספר. אז ממילא אתה בתוך התורה, נכון? וכשאתה קם בבוקר, איך מתחילים את היום? מודה אני. תיטול ידיים מיד. לא צריך. מה קרה? הידיים שלי נקיות, מה אתה רוצה ממני? מה, מוכלך לי הידיים? ככה אנשים אומרים. רק אולי לדעת הראש, שהוא סבר ידיים מסקניות, אולי זה ירימות הראש. זה חבל. זה מאוד חבל. כי אנחנו למעשה, התורה שלנו, כל המצוות, למה רמח ושסה? כי זה כנגד ממש המבנה הגופני, נכון? רמח ושסה. מה זה סתם? זה מביא, דרך אגב, רבי חיים ויטל,
בשאר קדושה, בהקדמה שלו, מביא שמה, שגם אם ילכו לבואי לחכמי המדע, יגידו שיש רמה חברים ושסה גידים המובילים, צינורות המובילים. מה זה סתם? זה הרצון האלוקי, אתה רואה משם, שאחר אורים יקפו זאת. איזה זאת? הרצון האלוקי. לכן פה, כל העניין שחיה שהוא נשמה לנשמה כאן נודע, כי סימן אף החיות הם מים, אש, רוח, עפר. והנה, אלו המים. איזה מים הוא מדבר? הראשונים. המים הם מורכבים ולא פשוטים. מה זה מים מורכבים ולא פשוטים? יש מים פשוטים? ראיתם פה מרבה. מים מורכב, מים מופשט, מה רוצה? כיוון שהוא אמר פה שיש הרכבה, שהנפש של האדם זה חוכמת מה? מרכבה. למה זה חוכמת מרכבה, לא חוכמת בראשית? כי חוכמת בראשית זה בחינת אופנים, וחוכמת מרכבה זה בחינת חיות. וכשהוא אומר פה שיש מים מורכבים ולא פשוטים, פשט שיש מים למעלה, ששם יש אורות המקשרים ביניהם. וגם בעולם שלנו, סתם שתדעו, שהמים מורכבים מאטום אחד של חמצן ושתי אטומים של מימן, H2O. ואטום של חמצן ואטומים 2 של מימן, הסיבה שמתקשרים זה לזה, זה בגלל שהאטום של חמצן הוא רק בין 8 אלקטרונים, ח'. והאטום של מימן הוא בעל אלקטרון אחד. וכשהם כולם ביחד, אתם יודעים כמה זה מים באלקטרונים? נו. 2 ועוד 8? 10. מי זה 10? זה מקרה, נכון? סתם, ככה, יצא, בפוקס. עד כמה הדברים מדויקים? מים זה 10. לכן מים כותבים מם יוד מם ברצור השור. ומם מה זה? זה 1, נכון? מם זה נקבה. 1. והיוד והאחד. וכיוון שהיוד עובר את הפרסה, הוא נהיה ו', אז יש לכם עוד פעם פה, במים, שם הוויה יתברך. נכון? מם. מם זה חו וו. מם כותבים חו וו. והחו וו הזה מביא תיקון זוהר בהתחלה שם, שהחו וו זה מם פתוחה ומם סתומה, יש סגולה, סתם שתדעו, שמקשה ללדת, אז לוקחים 26, אומרים הרי זה מם סתומה, מפרידים את זה לשתיים, אומרים הרי זה מם פתוחה, וזה בדוק ומנוסה, ברוך השם, לישועות גדולות. כן. זה עניין צדקה, תציל למעלה. אז יש פה עניין של מים. מים זה מם יוד מם, ולכן הוא אומר, הם מורכבים ולא פשוטים. מה הכוונה שהם מורכבים? מים, תיקחו אותם ביחד, תיקחו חבר וחבר, זה 26 ו-26 זה 52, ועוד יוד זה 62, נכון? 62 עם הכולל זה סג, נכון? 63 זה נקבה. עכשיו נעשה עוד פעם את החשבון. מה? שם סג. כן, עכשיו נעשה עוד פעם את החשבון. 26 ו-26, נכון? ויוד במילוי זה יוד ועבדלת זה 20. 26 ו-26, 52 ועוד 20, 72 אחלה. אז המים מורכבים ולא פשוטים, מה הפשט? ייחוד הבא ואימא זה מים. זה בשבילך, כבוד הרב, שתלך לשם עם חיוך. זכיתי. כשאני בא הבית, הרבנית אומרת, נו, איך היה? אמרתי לה, בורא העולם אוהב אותי כל כך. שם לי לנגד עיניים תמרור. כשאני מסתכל בתמרור, לדעת ימינה, שמאלה, קדימה, עצור. נכון, כבוד הרב? איזה מתנה. והדרת פני זקן, הלוואי ויהיה לנו מידות. אז המים המורכבים כן אבל. כוונו מעלארץ ביית השם כמה? סליחה? זה כוונו מעלארץ ביית השם כמה? כן, כמים, למים יחסים, זה אבא ואמא, ייחוד אבא ואמא. הוויה היקה, זה הייחוד הזה. וגם הוויה היקה, זה תחילתו, כן? אותיות, סופו, היי. אז עוד פעם,
אבא ואמא, כל הזמן זה חוזר. בגג. אז הוא אומר, ולא פשוטים. מה זה המים הפשוטים אם כן? המים הפשוטים זה 40 ועוד 40 זה 80, ועוד 10 זה 90, ו-90 בסוד המילה צלם זה כנגד זה, נכון? 90 זה כנגד זה, שיש לו 10 ספירות שלו, כפול 10, יש לו 9 ספירות כפול 10, ונוק זה הספירה העשירית שלו, נכון? ואז זה יוצא הכל 100, על זה נאמר, מה השם דורש ממך, אל תקרא מה, אלא 100, מה הוא דורש? אז יש אומרים על פי פשט 100 ברכות ביום, זה נכון, ועל פי סוד, 100 זה 10 ספירות כלולות מ-10. ומזה השם רוצות. אז הוא אומר, אך היסוד של המים, היסוד של המים. מה זה היסוד של המים? הרי הקדוש מביא שכל העניין של מים זה תנועה. איך זה עושה? קודם כל עולה מן, ואחר כך יורד מן. אז אנחנו רואים שיש כל הזמן תנועה. מן עולה לסג, מד יורד, יש אומרים מסג, יש אומרים מאב, יורד למד. אז יש כל הזמן תנועה של זה. אז הוא אומר, אך היסוד של המים הפשוט, ספירת היסוד איפה היא נמצאת, היא נפשי כאפור לכל תהיה. בסוף הנפש למטה, הוא צריך להידבק במי? בנוק שלו. נוק שלו זה מים, כמו שאמרנו. והוא נקרא יסוד. אז אתם רואים שיש כאן בדברי הארי את כל המהלך. מהמים העליונים, שזה אבא ואמא, עד המים התחתונים ביותר, שזה כנפשי כאפר לכל תהיה, ועקב ענבה יראת השם, והמים הולכים למקום נמוך, וזה המקום שאדם צריך להיות שם. שם רק אפשר לייחד. אנשים רוצים לייחד למעלה. איך תייחד למעלה? אם לא ייחדת למטה, והזוהר, הקטיקוני הזוהר אומר, שבחינת אור ישר זה ייחוד הוויה היקה, ובחינת אור חוזר זה ייחוד הוויה אדנות. אז בעצם אני, בתור בן אדם, בתור פה בעולם הזה, אני צריך לייחד הוויה ואדנות. והוויה ואדנות מה זה? שוב פעם, האופנים, המבנה והתנועה. אז עוד פעם אני מייחד אופנים וחיות הקודש. זה דבר נפלא מאוד מאוד מאוד. וזה למעשה המעשה. ולכן כתוב שאדם יקדים מעשה, יקדים מעשה לחוכמה. מצד שני כתוב סוף מעשה במחשבה תחילה. אבל לא כתוב בחוכמה תחילה, כתוב במחשבה תחילה. שעלה במחשבה לברוא את העולם. סוף מעשה במחשבה תחילה, כן. אבל שיהיו, כתוב מי שמרובה מעשה מחוכמתו. אז אם כן, מה הולך כאן? תחליט, או החוכמה קודם, או החוכמה אחר כך. לא. המחשבה קודם, אל המים, אל המעשה, ומן המעשה אל החוכמה. מה הוא חוזר? ודאי. ואז מה יש לך? יש לך יוד שיורדת, ויוד שעולה. ולכן אחד משמות הקודש זה שתי יהודים. נכון? כותבים שתי יהודים? אנשים חושבים שזה קיצור. זה לא קיצור. זה מהעין דלת. שלוש יהודים בעין דלת. שלוש יהודים. אבל בשתי יהודים האלה, זה יהוד ראשונה שם הוויה, ויהוד אחרונה של שם אדנות. אז הוא אומר, הייחוד הזה, שאתה מייחד כאן, היא בריכת המים העליונים, שמעל לרקיע. בריכת המים העליונים שמעל הרקיע, רקיע זה עודבר, נכון? ומה שלמעלה מעודבר בשם הוויה הפשוט זה ה' אילה, נכון? והמים שמעל הבריכה, מה זה הבריכה הזו? הבריכה זה בינה, אימה. אימה היא השפע. היא מורידה כל הזמן אלינו שפע. ללא הפסקה, בשום רגע, חלילה וחס. שאם הייתה לרגע אחד מפסיקה, אין, לא היה פה כלום, העולם הזה היה חרב. למי שמבין באמת בהוויות העולם הזה, ומתעסק כמו הרעב"ד, כמו הרמב"ם, כמו... היו חכמים בדורות שהבינו שאם אני לא מבין את זה בחומר, אני לא מבין את זה. הם רצו שהחוכמה שלהם יהיה לה ליבוש. כמו שהאור רוצה כלים. אז כולם הבינו
שהאור בלעדי האור אין מציאות רגע אחד. אני אומר לכם, זה כמימרה זה לוקח. כיוון שהמהירות שהאור מגיע לפה זה מהירות שאנחנו לא יכולים לקלוט בכלל. אז כמימרה אם הוא הולך, כמימרה אנחנו נעלמים. ומכאן אפשר להבין באופן, פשוט שכתוב שהוא 6,000 שנות מעשה, ואלף אחד שבת כולו. אז כולם אומרים, איזה אור? אז אתה אומר, איך יהיה אור? מה, פרוז'קטורים? ירדו מהשמיים חלליות? מה יקרה פה? זה מאוד פשוט. תהיה הערה, ההערה תהיה כל כך חזקה, שהכל פה יהפוך להיות אור, פשוטו כמשמעו. לא יהיה כלים. לא יהיה כלים יותר. למה לא יהיה כלים? כי צריכים 7,000 השביעי אורות, שבת, ואחר כך כתוב בונה עולמות ומחריבה, ושוב בונה אותם, נכון? כתוב בתניא דבליהו, תסתכלו בסוף, איזה מימרה יפה, שהוא אומר שמה שהרשעים הלא הם עפר דעפר. אז אומר יבוא מיכאל כהן גדול, ויתקע בשופר, ויגיד קדיש, וכתוב שהרשעים בגיהנום יצעקו אמן יהיה שמר הבא, כתוב. אז הוא אומר שיעלו אותם מהגיהנום ויהיו עפר תחת כפות רגלי הצדיקים. כך הוא מביא. במקום אחר כתוב, והכל נהיה מן העפר. עכשיו שימו לב. אם ההוא רשע, והוא עפר בסוף האלף השישי, פה, מה הוא בתחילת האלף הראשון שם? הוא הצדיק. כי הכל נהיה מן העפר, אז הוא ההתחלה. עכשיו, למה זה חייב שיהיה ככה? כי כל מה שעניין שברא הקדוש ברוך הוא העולם, זה לתקן ולזכך ולתקן. את מי תתקן? את הצדיקים? הצדיקים מתוקנים. מתקנים את מי? את הרשע. בשביל לתקן אותו, צריך להביא אותו לערך. כי בלי ערך הוא לא יתוקן לעולם. ועל זה אמר דוד המלך. ראה את הרשע ואיננו. איננו. לאיפה הוא נהיה? פה. פשוטו כמשמעו. עכשיו אפשר לעבור את כל המהלך הזה גם בעולם הזה שלנו. כיצד? אם בן אדם זוכה לייחד יסוד במלכות כמו שצריך, זה לא המקום עכשיו לדבר על זה, אבל תדעו שחצי מספרי הערים מדבר מהעניין הזה, מן, מת, כל מיני כאלה וכאלה. אם אדם זוכה לזה, אז בעצם הוא זוכה להעלות את המים אל הבריכה העליונה. איזה מים? המים האחרונים. את ההי, התתה, הוא מעלה לאילה. תתבוננו בכוונות של הארי, שאר הכוונות. יש לו גם על פורים וגם על ראש השנה, סוד הדורמיטה. בטח כולכם שמעתם את העניין הזה, דורמיטה. וסוד הדורמיטה זה שזז, והוא מייחד את ה-A תתאה עם ה-A-לה. זה הסוד דורמיטה. עכשיו, ייחוד A תתאה ו-A-לה, כמה זה נותן A ו-A? יהוד. איזה יהוד? יהוד הראשון. זאת אומרת שכל הבריאה כולה, כל הזמן צריכה להיות בייחודים, להביא את הכל אל השורש. זה התפקיד של הבריאה. אנחנו באנו לעולם הזה לייחד הכל אל השורש. ולכן הצורה היחידה לייחד, אומר הארי הקדוש, ושם מאמרי רשב"י, הוא אומר שיש לו שש קצוות, נכון? שש קצוות. ושש קצוות האלה יש להם אחור ופנים. זה נותן 12. וזה 12 שבטי קר, ו-12 חודשים וכו'. הוא אומר ב-12 אותיות, דרך אגב, מקבלת אותיות, יש ג' אותיות אמש, ועוד 7 דגוש רפה בגד כפרת, ונשאר 12 אותיות שהן לא משתי האלה. אז הוא אומר הארי הקדוש ש-12 על 12 זה שקול ואין בית דין שקול. אז הוא אומר יש עוד אחד. מי זה האחד הזה? י"ג מידות של רחמים, רחמים בארמית, אהבה. הוא אומר אהבה זה ייחוד הכל. אני לוקח את ה-12 מידות ומייחד אותם לאחד, זה נקרא אחד וזה נקרא אהבה. על ידי הייחוד הזה אני עולה מהעולם התחתון אל העולם העליון. לאן אני עולה? אני עולה לבריכה הילאה, הבריכה הילאה זה ה. הה הזו הנפלאה, שזה נקראת הילאה, הה הזו זה נקרא עיבור ראשון, יניקה ועיבור שני.
למה עיבור ראשון יניקה ועיבור שני? מה זה קשור? בעיבור הראשון, זה נמצא בתוך בינה, במאי אמו. ביניקה הוא גודל ומקבל את ההוד, נצח הוד יסוד, שגודלים הוא יכול ללכת על רגליו. זה נקרא יניקה, נכון כבוד הרב? ובעיבור שני, תקשיבו טוב מה שאני אומר לכם, הוא מקבל דעת. אבל מתי הוא מקבל את זה? עיבור שני מובא בעץ חיים, בעץ חיים. שהעיבור שני זה יסוד במלכות. למה? כי יסוד נקרא, על פי הקדם לתיקוני זוהר, ראש הגביעה. אז עכשיו עיבור שני זה יסוד מלכות. אבל כשהוא עשה עיבור שני ביסוד מלכות, מה הוא עשה? הוא בקע רקיע. למה בקע רקיע? כי הוא הוריד נשמה לעולם. נשמה שיורדת לעולם, מאיפה היא באה? מהבריכה אל העם. ולכן אומרים שזוג, שברוך השם שיש להם ילדים, אז יודעים שהם ייחוד, הם נשמה, ככה לא יכול להיות שותפים. אבל זוג שאין להם ילדים 10 שנים, עוד פעם חוזרת האות יוד, שהיא אלמנה, אין לה ילדים, אז היא לא בא לידי מימוש, מה עושים? צריכים להיפרד, נכון? למרות שיש כל מיני, כל אחד ישאל את הרב שלו, אבל באופן עקרוני זה מה שכתוב בהלכה. אתם רואים שהיוד הזו כל הזמן חוזרת. למה היא חוזרת? זה נקרא בתישות. היא כל הזמן ברצור, רשור, רצור, רשור, רצור, רשור, רצור, רשור, והיא המקשרת ומאחדת את כל העולמות כולן לאחד. ותכלית כל הייחודים, שתהיה כוונתנו אליו יתברך, אין עוד מלבדו ואפס זולתו, ולא לשום אחר. וכשאנחנו אומרים אחר, אנחנו עוד פעם מחסירים מהדלת את מה? את היוד. אומרים שזה, כשמגלים סוד אחד, עכשיו עם הסוד הזה זה כמו מפתח. אתה יכול לפתוח את דברי הארי, טק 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 עם מפתחות, ולקבל את כל המופע שנמצא מאחורי הדברים, בכדי שהם יהיו קרוב אליך. כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לקיימו, זה קרוב אליך הדבר. זה לא נמצא בשמיים, זה לא נמצא מעבר להם, זה פה. למה? אחר אורי נקפו זאת. מי אמר איפה זה כתוב? באיוב. כל הפסוקים האלה זה מובא באיוב. שיש כאלה שאומרים שכן איוב היה, יש כאלה אומרים שאיוב לא היה, אבל בכל מקרה, מומלץ ללמוד איוב דרך אגב עם מלבים. לומדים איוב עם מלבים, שם יש הרבה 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 סודות, הרבה עניינים. היתרון הגדול בלימוד המלבים, שדרך אגב גם הוא היה מדען ורב, המלבים היה, כתוב פה בגרמה שם. והוא, המלבים בעצמו, בא אל עטרת צבי, מזידיצ'ו, והוא בא אליו ואמר לו, הוא היה לו מתנגד, והוא בא אליו ואמר לו שהוא רוצה ללמוד חסידות. אז אמר לו עטרת צבי, לפני שאתה תבוא לקשות הריקושיות, אתה תלך ללמוד כל הזוהר, כל תיקוני הזוהר ו8 שערים של הערים, ואחר כך תבוא. בסדר. נכנס, מספרים לחדר, שנה עבר על הכל וידיו על פה. שהוא יצא משם, אז הוא בא להודות לעטרת צבי. הוא אמר לו, עכשיו אני מבין מה זה חסידות. וזהו, נשאר חסיד. אז הוא כתב את כל הפירושים שלו, מי שקורא קצת מלבים רואה, שזה ממש דברי הארי בלשון לפעמים. הכיוון שלא יודעים ארי. אז לא מסתכל. ככה זה, זה... איך אדם יודע, 19 שנה, רב, איך אדם יודע בחומר, מה שייך לו בחומר כדי לעלות בחזרה? זה מאוד פשוט. הכל זה חומר. מה שבא אליו, לא בחסית התורים, מה שבא אליו. הכל מאוד מאוד פשוט. מה ששלך יגיע לפתחך. זה הכל. ולכן אומרים שכל מי שמשתדל על פרנסה יותר מדי, הוא בעצם לוקח דברים בשביל להחזיר אותם. אז לא חבל על המאמץ למלא מחסן בשביל לרוקן אותו? משהו שלך יגיע אליך, אל תפחד. היו הסוחרים של פעם, יושבים בחנות, חוק לישראל, איזה תהילים, יושבים, נכנס מישהו קונה,
אותו יום, זה מה שצריך, אוכלים בזה, שותים בזה, פתאום באה איזה קנייה גדולה ונתעשרו, התעשרו, מה זה? זה הזיז אותם מחוק לישראל, זה הזיז אותם מהתהילים, לא הזיזו. אין, לא יכול להיות שיתחבר דבר אל אדם שלא שייך אליו. ואם בכוח זה מתחבר, אז בצער זה ייפרד ממנו. אבל כל מה שבא לבן אדם בצורה טבעית, זה שלו. על זה יש גם את העניין שלא תחמוד. שאדם לא ילך לחנות, אחר כך זה הלכה בקיצור שולחן ערוך שם. שאדם לא ילך לחנות ויסתכל בדבר ולא מתכוון לקנות אותו. למה? ששם עינו בדבר, והדבר הזה לא ימכר. למה? כי הוא שם עינו בדבר, אז הוא כאילו עשה קניין. עכשיו המסכן בא לחנות, מה השם שבאו ויצאו, באו ויצאו? בצער. אחר כך אתם רואים שבסוף שנה, בסוף עונה, עושים סול. מוכרים הכל ב-20%. מה קרה פתאום כשמוכרים הכל ב-20%? תמכור הכל במחיר שזה שווה. לא, נשאר, גלגלים שיהיה כסף, יש לנו עוד סחורה. אז לכן, כל מי שהוא בעל נפש והוא מרחם על הבריות, אז שלא יסתכל בשדה שאינו שלו. זה גם מביא שדה, כן? שזה כל אחד מביא מה זה, כן? למרות שהסוחרים רוצים את זה, שמים את זה בחלונות ראווה משהו ש... פעם לא היה חלונות ראווה רבי. חלונות ראווה זה המצאה של ה-50 שנה האחרונות. פעם לא היה חלונות ראווה, פעם היו אנשים יודעים, פה מלבד, פה פחות. מה אתם רוצים, קונים? ממשיכים. ודע, הקטע הזה הובן, אתם? כן? הרב? ודע כי כל אלו ארבע יסודות, כל אלו ארבע יסודות, ביחד, כן? זאת אומרת שחיה, בנפש רוח נשמה חיה, כלולה במה? בארבע יסודות התחתונים. הם נפש תחתונה, מלכות ומלכות העשייה. כל מה שדיברנו עכשיו, אורות ועניינים ואותיות ואלה, הכל זה במלכות, במלכות העשייה. זאת אומרת, זה בכלים הכי עבים. ולכן בכלים הכי עבים, יש את האורות הכי זקים. גם בבני אדם. הכי זקים, זכים. האורות המזוכחים ביותר נמצאים בכלים העבים ביותר. לכן, כשאתה רואה בן אדם שיש לו אופי ככה קשה, הבן אדם הזה, יש לו פוטנציאל להיות צדיק גדול. כשאתה רואה בן אדם שהוא, לא כאן, לא שם. מים פשוטים? לא יכול לעלות. לכן כתוב, זה לעומת זה עשה השם. הקדוש ברוך הוא ברא כל הזמן בבריאה יש זה לעומת זה. היה אדם בליעל ואדם ראשון. הייתה חווה ראשונה, חווה שנייה. אחר כך היה לוט ואברהם. אחר כך היה יצחק וישמעאל. אחר כך היה לנו יעקב ועשיו, אחר כך היה את יוסף ויהודה, כל הדורות. אני חושב שגם בכל בית ובית יש את שני אחים שהם שתי קצוות של אותה ספירה. כל דור ודור צריך לדעת זה לעומת זה ברא השם. והסיבה שזה לעומת זה ברא השם באותו מקום, זה בשביל ששניהם יגיעו לממוצע. שהממוצע זה מידת התפארת. לכן יש ישראל ויש יעקב. אם שמתם לב בפרשה של שבוע שעבר, פעם אחת המלאך של עשיו, הימק איש עמו, פעם אחת הוא קרא לו, לא יקרא שמך יעקב כי עם ישראל, כי שריתם השם אלוקיך, וכמה פסוקים אחר כך כתוב, אלוהים אמר לו, אישר את זה. לא יקרא, למה זה אישר? פעם הייתי ככה מבין, כאילו... אישר את מה שהמלאך, כאילו הוא לא רצה עדיין לאשר לו, ואז הקדוש... מה זה, אתה יודע מה אתה אומר? הלו, מה אנחנו אומרים? שמי נאבק עם עשיו? עם יעקב? שם השם? כן, שם השם. נו, ואחר כך כתוב שאלוהים קרא ליעקב ישראל. אז מה עכשיו, השם אלוקים, הוא נותן אישור לשם שם השם? לא, אפשר להגיד שזה לא אישור, הכוונה שזה היה למחשב הקדומה, נגיד. שהוא שלח אותו, והוא אמר, ועכשיו אני חותב לך את זה שנית. לא אפשר להגיד שזה, אפשר להתקרב. נו, מה אתם אומרים? אנחנו קרא לזוהר, ש... תראו שם, סמל, זה ה... הכי קרוב לכל הזכור. אסור להגיד את ה... כן. סמך מהם. סמך מהם.
נו, אז מה אתם אומרים? איך יכול להיות? כתוב בתורה לא. כן. המים יעקב מקבל שם ישראל. פעם אחת מהסמך מלך ופעם אחת מאלוקים. נו. אז איך קוראים לו? אין איך קוראים. יעקב. כאילו, זה תוספת. ראיתי עוד פרשים רואים שזה תוספת. זה סוג של יעקב בשם שחר. לא כתוב בשום מקום התורה יעקב ישראל. אין. לא, לא כתוב. יש רק או ישראל או יעקב. או ישראל. במסכת ברכות מובא שיעקב, להבדיל מאברהם, כיוון שהוא הבריח התיכון, נכון? הממצע, וכיוון שהוא התפארת גם, אז הוא פעם למטה יעקב ופעם למעלה ישראל. זאת אומרת שהבחינה של יעקב להיות פעם יעקב ופעם ישראל, הגמרא שם בברכות אומרת שמותר פעם לקרוא לו יעקב ופעם לקרוא לו ישראל. לא מה שאין כן אברהם. לא. אברהם כיוון שהוא מידת החסד, ובהי ברעם, כן? ברא את העולם בשמו, היי, אז אברהם אבינו אסור לקרוא לו יותר בשם הקודם. כי הוא אברהם שינה שם. ויעקב יש לו שתי שמות. לכן אומרים שהוא פעם למעלה ופעם למטה. וזה גם כן כתוב, זה לעומת זה עשה השם, לכן הוא הבריח התיכון, המבריח מן הקצה לקצה. יעקב היה בחינה של הכל. ואם תסתכלו על יעקב אבינו, הוא הראשון בתורה שהתורה מספרת את כל הדברים הלא טובים שהוא עשה. שיקר, גנב, עשה, אם הוא עשה את כל זה, מה אתה קורא לו עכשיו ישראל? אבל יעקב אבינו שבא לארץ ישראל, הוא בא לארץ כנען, הוא נכנע, אז הוא עשה עבודה, כמו שלמדנו פה למעלה, הוא השפיע את עצמו, נכון? הוא הפיע את עצמו לאפר, למי? למול עשיו אחיו, כי הוא אחז עכשיו שזה אחיך. כל הזמן הוא אחז שזה האויב שלי. עכשיו הוא אוכל איזשהו אח שלי. ברגע שבן אדם מקבל, הלא הוא היה תאום שלו, ברגע שאדם מקבל שהמידות הטובות והמידות הרעות, שתיהן נבראו על ידי קודשא בריחו, להביא אותי, למה? להישגים? אז עכשיו הוא יכול להתעלות. אבל כל עוד בן אדם נלחם במידות הרעות שלו ולהגיד זה לא אני, זה לא שייך, אז הוא כל הזמן יהיה למטה, כל הזמן יהיה ביעקב, הוא יהיה בעקב. אבל מה שגרם לו להתעלות זה הרמאות, זה גרם לו. למה? כשהוא עשה תשובה מזה, אז הוא נהיה ישראל. שרית עם השם אלוקיך. זה מה שלומדים כאן, שהוא אומר שזה מלכות למלכות העשייה. ודרך אגב, המרומז פה מלכות למלכות. שליעקב היו שתי נשים, שתי אחיות. וכשאני אומר מלכות למלכות, זה שתי אחיות, מה שאין כן כשאני אומר היי לה והי תתה זה אמא, אמא ובת, זה לא אותו דבר. אמא ובת זה לא כמו שתי אחיות. מלכות ומלכות זה שתי אחיות. יש אומרים שהיו תאומות, לא תאומות, שהם היו כמו עשיו ויעקב, והשתי שפחות שהם גם כן נולדו. בקיצור יש שם כל מיני מדרשים שאומרים כל מיני דברים, אבל אתה רואה שכשיעקב בא ביום חתונתו ורחל נתנה סימנים ללאה, איפה הייתה? הייתה מתחתיה, נכון? היא הייתה לוחשת את הסימנים. זה נקרא מלכות למלכות העשייה. היא כאילו השכינה והיא בינה, כאילו. לא. לאה בינה, לא? אבל זה לא מכאן. אה. זה עוד אחד. אוקיי. לאה עולה לבינה, אבל היא לא בינה. הרב, לאה בינה? מה פתאום, לאה בינה? לאה היא עולה. נמצאת באחור, והיא עולה למעלה. אבל רחל היא מכאן עד למטה. הם היו שתיהן, זה נקרא מלכות דמלכות העשייה. אחות, שתי אחיות, בעשייה. ומה היה שם? לכן הוא אומר, הנפש התחתונה שזה העקב. אין לאדם משהו יותר נמוך מהעקב שלו, נכון? העקב זה הדבר הכי נמוך באדם. ולכן הוא אומר, אך הנפש של יוד גלגלי הרקיע, שהם מן הווילון, זה ולמעלה, דרך אגב, הווילון הוא רק מכסה למה? לפה, לעולם שלנו. שכחתי, תבל, אני חושב, לא, איזה מה? אחרי וילון הרב? מה יש אחרי וילון? הרבות? שחקים. לא,
לא, לא. יש חמש עולמות ווילון הוא באמצע. הווילון, מה שהוא עושה, זה מה שהאטמוספירה עושה לכדור הארץ. הוא הרקיע המבדיל. יש אומרים שקליפת נוגה, כל מיני. אבל זה בעצם, הוא שקוף, אבל הוא מכיל. אז הוא אומר, איפה אתה? הווילון זה אטמוספירה? אה? הווילון לא יודעת אטמוספירה? כן, כי אומרים שהווילון שייך לארץ. הוא שייך לפה. אז הוא אומר, מלכות הסגרה, אך הנפש של יוד גלגלי הרקיע, יוד גלגלים זה אומר זה, תוך זה, תוך זה, תוך זה, תוך זה, תוך זה, שזה בעצם מלמד אותנו על עניין של ספירות ומקיפים, נכון? יש לנו זה, תוך זה, תוך זה, תוך זה, תוך זה. אז הוא אומר יוד גלגלי הרקיע, שהם מן הווילון ומעלה. נקרא נפש דופנים. והוא נפש האמיתי. מה זה אומר? הוא אומר כאן, שהנפש של יוד גלגלי רקיע, הם נקראים האופנים והם נפש אמיתות. זאת אומרת, שהנפש שלנו, שאנחנו חווים אותה בגוף שלנו, היא בעצם ראי לנפש, שהיא הנפש האמיתית, שהיא מה שנקרא האור ישר. אז רואים שגם בנפש רוח נשמה חיה יחידה, כשם שהם נמצאים פה, הם נמצאים גם שם. ולכן יש יסוד בארי הקדוש שאומר בשם רשב"י בהתרזות האמונותו הוא מביא שם. הוא אומר דע לך שכל מעשה התחתונים הם בראי מעשה העליונים. זה יסוד שאנחנו חייבים לדעת אותו. ולמה אני חייב לדעת את היסוד הזה? כי ברגע שאני לומד ומבין שכל מה שאני עושה זה בעצם מכוח התערותה דלעילה. אז עכשיו אני לא בהמים. אני לא כבהמות נדמק. ועל זה נאמר ישראל, או עולים למעלה מהמלאכים, או יורדים למטה מן הבהמות, נכון? אבל אנחנו ישראל. אנחנו לא יעקב, אנחנו ישראל, שרית השם אלוקיך. אנחנו קוראים בני ישראל. ישראל רוצה לומר שכל אדם ואדם ייקח את זה בנפשו. אני בראי האלוקים, בצלמנו כדמותנו, ולא חלילה וחס שאני כבהמות נדמה, לא. מתי אני, ההבדל ביני לבין הבהמות, מביא הרמב״ם הקדוש על סדר זרעים, כמו שאמרתי לכם מקודם, הוא מביא שם, כשהאדם יודע ומשכיל, יש לו דעת, אז הוא שונה מן הבהמה. אבל כשאין לו דעת, הוא כמו הבהמה ממש. וזה מצייר. אתם יודעים איך קוראים לבהמה דרך אגב? בארמית קוראים לה בעירים, נכון? בעירים יש במזמור שיר יום שבת, איש בער לא ידע, וכסיל לא יבין את זאת. מה זה איש בער? איש שאינו יודע. אז כשבן אדם לא יודע, אז הוא נקרא בהמה. כשהוא לא יודע, אין לו יוד, אז לכן נקרא יצרה. והרי הקדוש מביא פה בשער הזה, בהמשך, אומר, מה תקנתם? מה התקנה של האדם? של המלאכים שהוא טוב ורע? זאת אומרת, התקנה שלו, שהשד, שזה המלאך, הסטרחה, שזה ה... הוא אומר, השד הזה תקנתה, תוסיף לו יוד, יהיה שם שקל, שומר דלתות ישראל. אז הסוד הזה לא סבד. אם נשד את היוד מהפרד הלדמות, זה שר, איך זה פה זה? עוד פעם. אם נוריד משד את היוד, בדל היוד. שר. אבל הוא שד כבר. אבל זה יוד, יוד חוכמה, היא... אבל הוא שד, שין דלת. דש בא כבו. הוא לוקח את החוכמה הלא טובה, לא יש, זה לא מוצא, כל דבר זה לא מוצא. אז השד זה לא מוצא בצד השני, באחור. אבל אם אתה נותן לו יוד קדימה, יוצא שקל. יוצא שם שקל. ושם שקל זה ששומר דלתות ישראל, אנחנו נגיע לזה בעזרת השם, אני מקווה בעוד כמה שנים, אבל נגיע בעזרת השם, אל תתבלבלו, פשוט אני מלמד לאט לאט. אז השם שקל,
זה שומר דתות ישראל, זה השד עם היוד. אבל כשהוצאתי את היוד חוכמה קדומה, מה יקרה? שינדלת, לא אני שינדלת. יש שינדלת בתוכי. וזה היצר הרע. והוא אומר, כל אלה שרוצים להרוק את היצר הרע, אינם מן הטועים. שדין יהודים, מבחינת כזאת. הוא אומר, אלה שרוצים להרוק את היצר הרע, אינם מן הטועים. מה צריך לעשות? תוסיף לו חוכמה. וזה מה שהוא מביא פה. שזה יוד גלגלי הרקיעה, שעוד פעם חוזר היוד הזו, ועוד פעם הכל נעשה מיוד, כי תחילת בריאת העולם הייתה ביוד שבקע את הרקיע הראשון וחדרה לתוך הספירה הראשונה, זה בינה, וחדרה לתוכה היוד, בינה היה ייחוד אות יוד אות ה, ומזה נברא הוו, שזה הצינור, אחר כך נמצא זה וכו'. היוד הזה הוא שואל שזה חיות הרצון ראשון, נכון? היוד הזה זה חיות הרצון. כן. לכן כל עוד הנר דולק, אפשר לתקן. כי הנר דולק משמע שהיוד מוטשת. אנחנו אמרנו, הרב משה, היוד זה כוח הייחוד. גם החיות זה עניין של ייחוד. אז יש איזה קשר בין החיות והיוד? זה מה שאמרתי מקודם, שהחיות זה תנועת היוד. התנועת היוד. כן. מה זז? למה אתה רואה אור? כי יש תנועה. כשתיפסק התנועה, זה נהיה כפו. כשזה נהיה כפו, אין אור. בסדר? ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. הבית שלי יש מלאכים, לא רוצה לצאת מהבית.